כבר עוברים? כאן אדם ג'ייקן, 1231, בעוד סרטון אילי, חדש. אתה לא עושה את זה טוב. אז מה כבר עוברים? כאן אדם ג'יי 1231, בעוד סרטון חדש. אדם ג'יי גיימינג, איך שאתם רוצים לקרוא לי. היום אנחנו משחקים עם פופי פלייטיים, כמו שיכולתם כבר לראות נראה לי. אני מנחש, בואו פשוט נתחיל. אוקיי. אזהרה לפני שאתם צופים בזה. זה משחק שאם אתם מפחדים מהרבה דברים, אז אל תשחקו בזה, אל תראו את הסרטון הזה. משחק מפחיד. אוקיי, בואו נתחיל. כן, אוקיי, נעשה משחק חדש. אפילו עושה לי סיוטים בלילה. סיוטים בלילה? זה סך סיוטים בלילה? כן, לא יודע. מה אתה רוצה? אוקיי, בוא נראה. פופי? אני יכול לשמוע? באמת. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. I באמת? believe. Just watch. אוקיי, בוא נראה. פופי. פופי. Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too. Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes? מה? Of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it. And it smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say? $6. I'm a real girl, מה כזאת? just like you. What's the time? פופי פלייטיים! And אחד. if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, אני לא רציתי, אבל נראה שאני חייב. offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth. What are you waiting for? Come visit the factory. We can't. אמא. מה זה היה? לא יודע. זה נראה לי הראש. טוב, זה נראה שאנחנו מתחילים אליי. מתחילים! זה כמו בחדר וחצי. מתחילים! אימא'לי. עשה מוזיקה קריפית. Everyone thinks the stuff disappeared. Is there usual? We're saying find the flower. אני צריך למצוא את הזה. הפרח. את הפרח הזה, כן. או. אוקיי. התחלנו. נכון, לא, זוז. היה שם דינוזאור. זה חמוד. צבעים. ירוק, צהוב, ירוק, ורוד, צהוב, אדום. רוק. הנה. ירוק, צהוב, ורוד, אדום? כן. ירוק. ירוק, צהוב. ורוד, אדום. אחלה, אילי. לא? לא, אילי. או לא, אז... ירוק. מה? דקה. צוחק עליי. ירוק, ורוד, צהוב, אדום, אילי. מה זה אתה? ירוק ורוד. איך זה אני? אתה עשית את השני. ירוק. ורוד, צהוב, אדום. עכשיו זה היית אומר, אילי. כאן יש את היד נראה לי. או, בוא ניקח את זה. קלטת. פלייטיים, סיור, ידיים. ידיים. אוקיי, בלה בלה בערך. הם כמו תותחים. אפשר להחזיק את הדברים. אפשר למשוך בחזרה. אוקיי. הנה. מה? מה? מקל? וואט? וואו. תביא את היד! נראה
נראה לי מי שאל אותך? תביא את היד שלי. אפשר את היד? יד, תביא את היד. לא שאלתי אותך, תביא את היד שלי, תביא לי את היד. אחלה, תביא את היד. בופ, בופ. איך אני? איזה שקר. רגע, מה? איך אני? אדם, אני פשוט קוראים לך. אל תגיד שאני גרוע, זה לא יפה. אני מצליח. יפה. צריך לפגוע במשהו ואז ללחוץ עוד פעם, למשוך. ארוך, למשוך. בסדר. הנה. נעבור כאן ונעשה את הדרך. מחכים 2, 3. וואו. וואטסאפ, חבר, וואטסאפ. מעניין לי גם תואגי. חבר טוב, אילי. בוא נראה, אני לא הולך לקרוא את זה בחיים. Playtime, Distant Toys. With Huggy Wuggy, our phone. Aim to create a toy. בסך הכל נראה חבר which טוב. could hug you forever. קצת קרבי. איפה זה? איפה הייתי? טוב, מה מעניין אותי? לא מעניין אותי. יש לך מפתח? מפתח! צריך ללחוץ כאן. לחיצה. טו. אגי ווגי. בערך זה אוקיי. אגי האמיתי. Our local blue ball Huggy was brought to life. Huggy Wuggy has gone on to be Playtime CEO most popular and best selling toy to so מה? אוקיי. יש פה A, B, C, D, E, F, G. לא נראה לי יש כאן משהו מעניין מדי. כן, דלת לא נפתחת. לא, כאן אפשר. יפה. אפשר כאן. לא את המפתחות. הנה. אוקיי, אני פשוט אקח את זה. אל תשאל שאלות, לא תשמע שקרים. סטאפ אונלי. אוקיי, אני סטאפ. ואני אוני. חשמל. לא, דקה. אמרו שאפשר לעשות חשמל. אבל אתה צריך להקריא להם את האגי הבת. מה? יש שם מקרה של אגי הבת. רגע, למה אני צריך לה... עם העמודים. נכון, אבל איפה... מקור חשמל, אני לא רואה... מה? למה ש... הנה הוא, כן. מלא. אש, קדימה, אש. קדימה, אש. איזי פיזי. מה איזי פיזי? וואו, איפה לא הוא? קריפי בכלל. פה נעלם. באמת קריפי. כאן. עכשיו שהוא יבוא מאחוריך ויעשה לך, ויטרוף אותך וירוק אותך. לא. אני אלך לכאן בינתיים. הייתי רק אני? זה מפחיד. תפתח את הדלת הזאת. למה? זה דלת אמיתית. אל תדאג, אני כמו סופרמן, אני לא מפחד מכלום. הנה, רואה אין כאן כלום אליי. אין כאן כלום, אתה לא... חוץ בברד. זה עשה לי התקף לב. היא מלא. אוקיי. חוץ מהתקף לב, אין פה כלום. סום ייפתח. זה קצת. מה זה? קלטת, ייי. זה קסדה. שכמו פלייסטיישן. בובה. שנראה לי בפרקים הבאים ויטרוף אותך. עכשיו צריך למצוא את כל האלה? כן, אני זוכר את זה. אוי. זה לא נראה... אני מכיר את זה. כן, הנה עוד אחד. זה לא כזה קשה. זה לא נראה... לא, אני מכיר את פשוט זה. שהרגו בן אדם. מה? מאחוריך. זה מאחוריך. הנה, מאחוריך. לא מאחוריך. למטה. אימא. איזה ג'אמפסקר, אילי. לא עושים את זה.
הדברים הכחולים המוזרים. הנה, כאן. הנה אדום. עכשיו צריך צהוב, צריך צהוב. כחול. כן, צהוב. רגע, מה? צריך... אומייגאד, חשבתי שאי אפשר לעשות את זה שנייה. כן, הנה צהוב וירוק. משוך בחבל, משוך בחבל, אין כמוהו חבל. אבל כבר התחלנו מכאן, למה אני? זה מרגיש כבר התחלנו מכאן. למעלה אתה צריך לעלות. אוקיי, הבנתי. אני חכם. אני במוח. אין לו מוח. איפה הצהוב? איפה הצהוב? אתה פשוט תקפוץ פה, אלו אכבר. יש לי הרגישה שזה הולך לקחת לי קצת הרבה זמן. מה זה? לא. אז בערך... למה יש לי הרגישה שזה הולך לקחת הרבה זמן? אז בערך אחרי... די, נו, אתה צוחק עליי. אז... איך אני מתכופף? הנה, שם. ניצחון! מה? אבל איך מגיעים אליו? הנה. הנה, כאן. איזי פיזי. מה איזה פיזי? לקח איזה דקה, 2. לא, אני עשיתי את זה לבד בלי עזרה בכלל, אבל אני ידעתי איך להתכופף. אתה לא יכול להגיד שאני טיפש, אילי. אני ידעתי הכל. הייתי, אני לא קצת כזה, תלחץ. נלחץ כאן. בום. זה היה אמור לצבע אותנו. מה אני אקבל? זה מאוד קריפי שאתה הולך על בובה. מלא. מה זה הצליל הזה? מה זה הצליל השורף הזה, יאי? אני לא שומע. הנה, יד יש לנו 2 ידיים. 2 ידיים, אחד. יד נראה לי תישאר לנו כל המשחק הזה עד שנקבל כל הידיים. עכשיו יבוא הגיעו הגיר נגיד. לא, זה לא עכשיו. לא נראה לי זה עכשיו. כי אנחנו עוד לא ראינו אותו. כן, בחדר. זה הפאזל הכי קשה במשחק, וואוי. איך אני מכיר את הפאזל הזה? הוא אחד הקשים. כן, אני לא משכתי משם כי היה שם... היה כתוב שם 2. צריך למשוך. והיא כאן. מה? בסדר, אחי, היית אומר לי. אני? לא אתה. איזי פיזי למון קוויזי טוציק של מיסטר סיפי. מה? לא הבנתי. תכף תשחק בבנדמן? מה? אתה תכף תשחק בבנדמן? בנדמן, אם יהיה כאן הרבה לייקים ואם ירצו. בלייקים. למה זה תמיד עושה לי התקפי לב? בוא! טוב. לא, אין אותו. כן, יש אותו. מה זה כל הבובות האלה? מי שלא יודע, לא עכשיו, נו. אולי גם נעשה... חשמל? אני אומר שאולי גם נעשה את חלק 2 היום עם אבא שלנו. היום? מה? אם אבא שלנו יסכים לקנות לנו. אז נראה לי נעשה את זה היום. או מחר. אולי. כן, אבל זה גם צריך הרבה עריכה, די. מה יש לך? אמא זה 2 והחתום זה 3, נראה לי. אם אני לא טועה. אתה מדבר על המשחקים? לא. מה זה? הבנתי, לא, את זה אתה צריך למשוך לך. מה זה? בוא נראה. אין פה כלום. דקה. אוי, אוי. אין פה כלום. רק יד. אני לא לא הולך קראתי בכלל. So magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. מה זה? Such a great feeling. And soy factory. אני מדלג על זה. אני מדלג, זה מפחיד מדי. עכשיו אתה צריך למשוך את זה אליך. אני יודע, לא. אני גאון. זה הדבר שהכי... הכי קל בספר. קח את זה... אתה צריך למשוך. 1 וגם 2. אוי. שיט. רגע, אולי את זה צריך למשוך? כן. ואולי בגירה דרך.
יודע. אולי עכשיו. עכשיו אתה לוקח את זה אליך. רגע, מה? ואז אחרי זה אתה לוקח את זה אליך. וטק, סתובב. רגע, לא, צריך מהצד השני. לא, זה משהו מסובך. לא, זה לא מסובך, אתה צריך למשוך את זה אליך. אני לא יכול למשוך את זה אליי, אבל... אולי אני צריך. קדימה, קדימה, קדימה! יש לי? רגע. בוא נחשוב שנייה. הבנתי. לך רגע לשם. אוקיי, בוא נראה. ועכשיו תמשוך את זה אליך. מה את זה? כן, ואז ככה אתה תבוא ככה. טוב. ואז. בערך, נראה לי זה עובד. אני לא יכול להתקדם. תפסיק להגיד אבל הבנתי. שיט, נו, למה זה כזה משובח? הבנתי. נראה לי אתה צריך לקחת את הכחול מרחוק. איך אני? מה? לא נראה לי אני יכול בכלל. יכול מפה. לא, כי זה, תראה, אני צריך שזה יגיע לשם. אני לא יכול, רואה? אני לא מבין, רגע. עם יד שנייה. הבנת? עם יד שנייה אתה גם יכול לעשות. ואז ככה יהיה לך מספיק יד. מה אני עושה? אוקיי, לבוא לכאן. לא! העמוד הזה. נראה לי שיהיה לך יותר יד. כמעט נפלתי. אילי! יש! טוב שלך, אילי, טוב שלי. ברוך השם. אוקיי, עכשיו יש חשמל. עכשיו יד הבאה. ועוד יד. נפתח הכל. נראה לי עוד יד. עכשיו רק צריך לבוא עם הבובות. לא. מלא, זה מחריש לי את האוזניים. טוב, תנמיכו אם זה מחריש לכם גם את האוזניים. וואו, אחי זה קריפי. מה? תראה אותו. אני פותח לך את העיניים. אני לא שומע אותך מרוב שהמוזיקה חזקה. מה? תראה אותו, זה קריפי. הוא כזה... הוא קטן מפותח העיניים. דקה, מה זה? למה אין לו עיניים? יש לו עיניים. ולמה אני יכול להעביר את היד שלי דרך ה... מה? זה נוגד את כל חוקי הפיזיקה. מה? מה? דקה. בוא עכשיו נעשה סיור. Impossible. בוא עכשיו נעשה סיור במערכת. אוקיי, לנו יש כאן את המערכת המשוכללת הסינית גם. בעולם? כאן אני לא יודע מה זה עושה, זה פשוט עובר. כאן זה גם פשוט עובר. כאן זה עובר לכאן, ואז גם עובר. ואז זה עובר לכאן. ואז יש לייזר. ואז הוא עובר לכאן, ואז יש לנו בובה. נכון? זה גאוני. אוקיי, אז... הבנתי. אנחנו צריכים לשים עכשיו את הבובה שלנו, כן, וזה מה שיקרה. ואנחנו יוצאים. נראה לי, יוצאים. בובה התקבלה. אילי. מסיימים את המשחק. מוכן? עכשיו הכי קריפי. הכי מפחיד. הופה! שימלא, זה עשה לי תקף לב.
גם לי. הבא. הצידה. אימא לזה. וואטסאפ מן! ברחתי. שיבה, לימה, אימא. מה אימא? תדרי לי. מגלשה. אימא כאן. שימה, לאן אני צריך ללכת? אבל קדימה. שימה לי. דקה, עכשיו זה לא עושה לך התקף לב. זה לא עשה לי התקף לב שהוא אכל אותה. זה עשה התקף לב. אוקיי, צריך לזכור שם צריך להתכופף. הנה! יש לי פיפי. וואטסאפ. אוקיי, פשוט לרוץ, הצידה. הציד השני כי הוא הולך לבוא ולעשות לי כאן קרפה. הצידה עוד הצידה. עוד הצידה. הצידה. עכשיו בטפול לך בסוף. הצידה. כאן ליפול. הצידה. מהר. אני מלא. עוד הצידה. שיש אדום זה אישה. אומר שיש אדום זה אומר שהוא מאוד קרוב. ישר, לא, הצידה. עכשיו פה אכל. ישר. עכשיו. נתקעתי! אני לא יכול לזוז! ג'י, סתום את הפה שלך. ביי, הא. לא, דקה. אתה צריך לראות לאן הוא הולך. מה לא עשה לי התקף לב? חברים, אם אתם רוצים חלק 2, נו. מה חלק 2? לא סיימנו. לא, הנה הפרח. אבל אם אתם רוצים חלק 2, נו. אוקיי. סבא. לייקים. הכי חשוב אנחנו- סאבים. הכי חשוב סאבים. לא הכי חשוב תגובות. לא יודע. מה משנה? אנחנו סיימנו במשחק. No, run, stop, danger, turn around. Go back, stop, no. I don't care what you're gonna say. עכשיו פופי, המשוגע. זה מפחיד. אוקיי, בוא נלך. במנורות. טן, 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 טן. מה זה? מה זה? בית יתומים? בית אנשים. יפה. סוף סוף זה לא קריפי ויש כאן מוזיקה נורמלית. נראה לי קצת קריפי. היי, וואטסאפ, את בתוך הכלא ואני לא. זב טעות, נשבע לכם זב טעות. אתה שבצת אותה. הם שקוויז. תנו בסאב, תנו לייק. תנו סאב, לייק, תגובה. תגובה, הכל, תנו הכל פשוט. ויאללה ביי. ואני מנחש, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.